שלום תלמידים, שמי אבי כהן ואני מחנך ומורה לתנ"ך בבית ספר סביון. אני שמח שהצטרפתם אליי. היום נעסוק בספר דברים. אבל לפני שנצא לדרך, אבקש שתבואו איתכם מחברת, כלי כתיבה ותנ"ך מלא. אני מחכה לכם כמה שניות. אז מה נלמד היום? היום נתחיל בלימוד הספר האחרון בתורה, ספר דברים. נבין מי אומר את אותם הדברים ואיכן הם נאמרים. לבסוף, נתמקד בחלקו הראשון של פרק א', מינוי שופטים בעם ישראל. אז בואו נתחיל. נתחילה נצפה בסרטון קצר. ובראש חודש שבט לשנת ה-40 ליציאת מצרים, בשעה שעם ישראל עומד לפתחה של ארץ כנען, פונה משה לישראל ופורס את משנתו, את אזהרותיו ואת פירושיו לקורותיו של עם ישראל מיציאת מצרים. שאלה יפה. משה יודע שהוא לא ייכנס לארץ המובטחת ביחד עם עם ישראל, וחשוב לו להטביע בהם זיכרון מכונן, היסטוריה משותפת ומערכת שלמה של חוקים וכללים. כדי שבמציאות החיים החדשה בארץ המובטחת, הם יהיו הכי טובים שאפשר. וכמו אבא, המביט בילדיו היוצאים לבנות קן משל עצמם, יוצאים לעצמאות, גם משה מוודא שיש להם כל מה שצריך. מבקש מהם לשמור על קשר, ומזכיר להם כל הזמן להתנהג יפה. זוהי ההזדמנות האחרונה של משה להשפיע על ישראל, והוא מנצל אותה עד תום. הוא מוכיח אותם. מזכיר להם מה חשוב בחיים, ומזהיר אותם שישמרו על עצמם. משה חוזר על חוקי התורה וגם מעדכן אותם, כדי שיהיה לעם ארגז הכלים הדרוש להתמודדות עם החיים המורכבים בכנען. וכדי שמערכת הערכים תהיה אחידה ותואמת את רצון אלוהים ואת כוונתו, משה מפרט מצוות וחוקים אשר מתאימים לעם היושב בארצו. חוקי פולחן, מלחמה, יחס הגון והוגן בין אדם לחברו ולזרים ולגרים, חוקי שמיטה ושמירה על החי והצומח, חוקי עבודה ותשלום, חשיבות האמונה באלוהים לבדו, ואיך לא להתפתות לעבודה זרה ולנביאי שקר. תשתית חברתית שלמה. לבסוף משה קוראת ברית מחודשת בין העם לאלוהים, ומברך את כל שבטי ישראל הצועדים לכנען בהנהגתו של יהושע בן נון. פרוס כפיים, ראו מנגד שמה, אין בה. איש הוא נבולו על ארץ רבה. בואו נקרא. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף בין פרן ובין תופל, בלבן וחצרות ודי זהב. פרק א', פסוק א'. שימו לב לציור שלפנינו. מצויר בו משה נואם מול בני ישראל, לידו יושב אהרון, אחיו, הכהן הגדול. כבר בפסוק הראשון אנחנו רואים שמשה פונה אל עם ישראל. הוא עושה זאת בעבר הירדן, במדבר, בערבה. כלומר, ממש ממש בסמוך לארץ ישראל. 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. פרק א', פסוק ב'.
יש לי משימה עבורכם. קראו את פסוק ב', הוצפו במפה. חישבו וכתבו במחברת. כמה זמן היה צריך להימשך המסע ממצרים לארץ כנען? כמה זמן נמשך המסע באמת? קחו לכם דקה וכתבו. ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו אליהם. פרק א', פסוק ג'. שימו לב, חשבנו כמה זמן ייקח לבני ישראל להגיע ממצרים לארץ ישראל. והנה התשובה, 40 שנה. אנחנו רואים בפסוק זה גם את המועד שבו משה מדבר לעם ישראל. ב-12 חודש, ה-12 חודש הכוונה לחודש ה-11. על פי לוח השנה העברי מדובר בחודש שבט. באחד לחודש הכוונה בראש חודש. אם כך, מדובר על כך שמשה פונה לעם ישראל בראש חודש שבט. בואו נסכם את הפתיחה. מי מדבר אל העם? משה. היכן? אנו רואים הפנייה של משה אל העם מתבצעת בעבר הירדן, במדבר, בערבה מול סוף, ממש מיקום מדויק בפתחה של ארץ ישראל. ומתי? באלף בחודש שבט. ספר דברים הוא נאום הפרידה של משה מעם ישראל. עם תום הנדודים במדבר ולפני הכניסה לארץ כנען, מבקש משה להנחות את העם ולהכינו לקראת המעבר מתקופת נדודים לתקופה של ישיבה קבועה בארץ. הנושא הראשון בנאומו של משה הוא מינוי שופטים. בואו נעמיק. משה מזכיר לעם ישראל את הקמת מערכת המשפט בזמן הנדודים במדבר. הוא מקפיד לפרט גם את תכונות השופטים וגם את מבנה מערכת המשפט. ויקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות ושוטרים לשבטיכם. אם כך, תכונות השופטים, אנשים חכמים וידועים, ומבנה מערכת המשפט, שרי אלפים, שרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות. שימו לב, בפירמידה שלפנינו, מצוין בה מדרג מערכת המשפט. בבסיס, שרי עשרות, הנמצאים בכל שבט ושבט, מעליהם שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, ולבסוף את משה. חשוב לזכור שרוב הקשיים המשפטיים וחילוקי הדעות בעם היו סביב נושאים חברתיים בכל אחד מהשבטים, ולכן כאשר ביקשו לקבל מענה לקשיים שלהם, היו פונים כל הזמן אל משה. הדבר היה לוקח זמן רב, ועד שהם מתקבל תשובה ממשה, הקשיים בעצם ליוו את האנשים בתוך העם. הצוות מערכת המשפט בין השבטים אפשרה לקבל משפט צדק בזמן קצר. בואו נחשוב. מדוע היה חשוב למשה לחזור בפני עם ישראל על מינוי השופטים? לפני הכניסה לארץ כנען. אם אתם הייתם מתבקשים למנות שופט, אילו תכונות הייתם מבקשים שיהיו לו? כתבו את התשובות במחברת. קחו לכם דקה.
שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. לא תכירו פנים במשפט, כקטון כגדול תשמעון, לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא, והדבר אשר יקשה מכם תקרבון אליי ושמעתיו. אלו הם ההנחיות לשופטים. אנו רואים כאן הנחיות מפורטות וחשובות מאוד. משה לא רק שמגדיר את מבנה מערכת המשפט ובוחר שופטים מתאימים לתפקידם, הוא אף מנחה אותם כיצד לשפוט את העם. יש לי משימה עבורכם. העתיקו את הטבלה למחברת והשלימו על פי פסוקים ט' ז' וי' ז' שקראתי לפניכם. בכל אחד מהפסוקים עליכם לכתוב את ההנחיה במילים שלנו ובאמת לציין מדוע ההנחיה זו חשובה. יש לכם 10 דקות למילוי המשימה. צאו לדרך.
טוב, בואו נשלים את הטבלה ביחד. שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו. במילים שלנו, יש לברר כל ריב בין אחים ולקבוע מי צודק. הנחיה חשובה כדי למנוע מריבות בתוך המשפחה. ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. יש לברר גם ריב שאינו בתוך המשפחה. ההנחיה הזו חשובה כיוון שצריך שהצדק ייראה גם כאשר יש ריב מחוץ למשפחה. לא תכירו פנים במשפט, כקטון כגדול תשמעון. במילים שלנו, יש לשפוט על פי עקרון השוויון. אל תיטו לטובת החלשים או החזקים. חשוב, הנחיה זו חשובה כיוון שכולם צריכים להיות שווים במשפט. לא נשפוט אדם לפי מעמדו או חשיבותו. לא תגורו מפני איש כי המשפט לאלוהים הוא. אל תפחדו בבואכם לשפוט, כי אתם מייצגים את אדוני. הנחיה חשובה כיוון ששופט עלול לחשוש שהכרעה במשפט תוביל לחס או לנקמה. והדבר אשר יקשה מכם תקרבון אליי ושמעתיו. במקרה שלא לא תדעו כיצד לשפוט, אתם מוזמנים לפנות למשה והוא יכריע. הנחיה זו חשובה מאוד, כיוון שחשוב שיהיה שופט בכיר שניתן לפנות אליו במקרים קשים, מין שופט עליון שכזה. אם כך, בואו נסכם מה למדנו עד לכאן. ספר דברים מסכם את דבריו של משה לעם ישראל בתום 40 שנות הנדודים במדבר. הוא נושא את נאום הפרידה בעבר הירדן, בראש חודש שבט. משה בוחר לפתוח את נאומו בנושא מינוי שופטים בעם ישראל. הוא מפרט את מבנה מערכת המשפט, את התכונות הנדרשות מן השופטים, ומחדד את ההנחיות שנתן לשופטים הבאים לשפוט את עם ישראל. יש לכם משימת סיכום, אבל לפני כן בואו נצפה בסרטון קצר שיסייע לכם לתת מענה למשימה. הרשות השופטת. הרשות השופטת היא אחת משלוש רשויות השלטון במדינה. הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת. אבל מהי בעצם הרשות השופטת? לרשות השופטת נתונה סמכות השפיטה הדרושה לשם אכיפת שלטון החוק ועשיית משפט צדק. היא מורכבת ממערכת בתי המשפט שבה מכהנים כ-800 שופטים ורשמים, מתוכם כ-51% נשים. השופטים מתמנים על ידי נשיא המדינה בהתאם להחלטת הוועדה לבחירת שופטים. לצד השופטים עובדי מנהל רבים, אשר תפקידם לתמוך במערך השיפוטי בכדי לאפשר לשופטים להתמקד בעבודתם השיפוטית. עובדי המנהל פועלים על פי ערכי שירות ומקצועיות עם הפנים לציבור המדיינים. ניהול המערכת מופקד בידי מנהל בתי המשפט. הרשות השופטת במדינת ישראל היא רשות עצמאית ובלתי תלויה. והשופטים המכהנים בה כפופים אך למרותו של הדין. הרשות השופטת משמשת כאחת מאבני היסוד של הדמוקרטיה במדינת ישראל. תפקידי העיקריים של הרשות השופטת הינם שמירה על שלטון החוק, עשיית משפט צדק והבטחת זכויות הפרט. בתי המשפט השונים דנים במגוון של הליכים. הליכים אזרחיים, אשר במסגרתם מכריעים בתי המשפט בסכסוכים בין פרטים, בני אדם או תאגידים, הליכים מנהליים שבמסגרתם נדונים סכסוכים בין גורמים מנהליים כגון רשויות המדינה ובין הפרט. הליכים פליליים שבמסגרתם נדונים בין היתר כתבי אישום המוגשים על ידי המדינה נגד מי שנאשם בביצוע עבירה, כמו גם בקשות להארכת מעצר של חשודים. מערכת בתי המשפט בישראל מורכבת משלוש ערכאות משפט עיקריות. בתי משפט השלום, בתי המשפט המחוזיים ובית המשפט העליון. מרבית התיקים הנדונים בבתי המשפט מתנהלים בלמעלה מ-30 בתי משפט שלום אשר פרוסים בכל רחבי הארץ על פני 6 מחוזות מהצפון ועד הדרום. בבתי משפט השלום נדונים עניינים שונים כגון תביעות כספיות שסכומן אינו עולה על 2,500,000 שקלים, כתבי אישום בגין עבירות שבצידן עונש מאסר עד 7 שנים ועבירות תעבורה. כמו כן, בתי משפט השלום מוסמכים לשבת כבתי משפט לענייני משפחה, תעבורה, כבתי משפט לתביעות קטנות וכבתי משפט לנוער, בהם עומדים לדין קטינים הנאשמים בביצוע עבירות פליליות. מעל בתי משפט השלום פועלים 6 בתי משפט מחוזיים בפריסה ארצית. בתי המשפט המחוזיים משמשים הן כערכאת ערעור על בתי משפט השלום, והן כערכאה גבוהה שבה נדונים לראשונה הליכים מורכבים יותר, כגון תביעות כספיות שסכומן עולה על 2,500,000 שקלים, כתבי אישום בגין פשעים חמורים ועבירות שבצידן עונשי מאסר מעל 7 שנים, עניינים מנהליים ועוד. חלק מההליכים בבתי המשפט המחוזיים נדונים בפני הרכב של 3 שופטים. בית המשפט העליון ניצב בראש מערכת השיפוט במדינת ישראל, והינו הערכאה השיפוטית הגבוהה ביותר, אשר מקום מושבה בירושלים. בית המשפט העליון מונה 15 שופטים, ובראשו עומדת נשיאת בית המשפט העליון, שהיא ראש הרשות השופטת. לבית המשפט העליון שני כובעים.
האחד, ערכאת הערעור העליונה במדינת ישראל. השני, בית המשפט הגבוה לצדק, בגץ. בגץ הינו בית משפט ייחודי המוסמך לדון בכל עניין אשר הוא רואה צורך לתת בו סעד למען הצדק, ואשר אינו בסמכותו של בית משפט או של בית דין אחר. בגץ דן בעתירות של כל אדם, לרבות מי שאינו אזרח המדינה, נגד גופים ציבוריים ורשויות שלטוניות. הלכה שנפסקה בבית המשפט העליון מחייבת כל בית משפט זולת בית המשפט העליון, ולמעשה, בית המשפט העליון משמש כערכאה המנחה את בתי המשפט האחרים. בנוסף, בישראל פועלת מערכת בתי הדין לעבודה, לה נתונה סמכות שפיטה ייחודית בהליכים העוסקים בתחומי משפט העבודה והביטחון הסוציאלי. מערכת בתי הדין לעבודה מורכבת משתי ערכאות. 5 בתי דין אזוריים לעבודה הפרוסים ברחבי הארץ, ובית הדין הארצי לעבודה, אשר מקום מושבו בירושלים, ואשר משמש כערכאת ערעור על החלטות ופסקי הדין הניתנים בבתי הדין האזוריים לעבודה. למידע ולפרטים נוספים ניתן לפנות לאתר הרשות השופטת. לבירורים טלפונים ניתן לפנות למרכז המידע של הנהלת בתי המשפט בטלפון 077-270-3333 או כוכבית 3852. טוב, אז זו משימת הסיכום. חפשו באינטרנט מידע על מבנה מערכת המשפט בישראל היום. ניתן להשתמש בוויקיפדיה, באתר הרשות השופטת, כמובן בסרטון שראינו, ועוד. כתבו, במה דומה ובמה שונה מבנה מערכת המשפט בישראל היום, מבנה מערכת המשפט שמשה מפרט בפרק א'. הגענו לסוף השיעור שלנו, תודה שצפיתם, ולהתראות.